מי לא רוצה שהילדים שלו ילכו בדרך התורה והמצוות? הפסוק אומר חנוך לנער על פי דרכו. גם כי יזקין לא יסור ממנה. זאת אומרת, אם ההורים רוצים לדעת שהילדים הולכים באמת בדרך הנכונה, בדרך שההורים התוו להם מאותם ילדים קטנים, חנוך לנער על פי דרכו, אבל גם כי יזקין לא יסור ממנה. שאתה רואה אותו נער מתבגר, הולך בדרך של ההורים, זה מראה שההורים הביאו לו דרך נכונה. חוץ ממקרים קיצוניים שהוא מתחבר לחברים לא טובים או השפעות אחרות. אבל בדרך כלל, אם הולכים על פי הנפש של הילד, כל ילד והייעוד שלו, הולכים איתו בדרך הנכונה, הוא גודל בצורה טובה. אז שהוא נער, זה לא חוכמה. הרש"ר הירש אומר שנער זה לשון מתנער. הוא מתנער מכל המצוות. אל תגידו לי מה לעשות. ילד בגיל 16 הוא תמיד רוצה להרגיש שהוא יודע ואף אחד לא יכול להגיד לו כלום. אבל זה לא חוכמה, אבל שהוא מתבגר, הוא קצת מקבל שכל. אם הוא הולך בדרך של ההורים, זה מראה שהחינוך היה טוב. יש מעשה מיוחד שסיפר הרב משה פיינשטיין, שזה נותן את היסוד, אני חושב, של חינוך ילדים. כמובן שכל ילד צריכים ללמוד הרבה על חינוך ילדים, וחינוך ילדים זה נושא מאוד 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 מורכב, אבל היסוד של חינוך ילדים זה מה שסיפר הרב משה פיינשטיין, זכר צדיק וקדוש לברכה. הוא מספר שאחרי השואה עלו לאמריקה יהודי אירופה, הגיעו לאמריקה, וכידוע יום החופש באמריקה זה יום ראשון, ואז לא היה מושג שבכלל לא עובדים ביום שבת, כולם עבדו ביום שבת. הגיעו היהודים, אמרו טוב, אין מה לעשות, הרי אסור לעבוד ביום שבת. היו יהודים שהגיעו לחרפה של רעב, אין עבודה. אז יש יהודים שעובדים מיום שישי, מיום שני, עד יום שישי היום מתפטרים ועוד עבודה, ועוד עבודה. בקיצור, זה היה מאוד מאוד קשה. והיו יהודים, השם ישמור, שעבדו ביום שבת. הגיעו מחרפת רעב, הגיעו מהשואה, הגיעו מקושי, לא עמדו בניסיון ועבדו ביום שבת. לא הייתה ברירה כל כך. אבל אלה שמסרו את נפשם, אלה שמסרו נפש ולא עבדו ביום שבת, והתגלגלו מעבודה לעבודה, ומקושי של עניות, באו הרבה ושאלו את הרב משה פיינשטיין, איך יכול להיות שאנחנו מסרנו את נפשנו בשביל השבת, שמסרנו את נפשנו למען בורא עולם, וחלק מהילדים שלנו, לצערנו הרב, לא שומרים היום שבת, ולא הלכו בדרך התורה והמצוות. איך זה יכול להיות? אמר הרב, ציבור יקר, תשובה כל כך, היא נראית פשוטה, אבל יש בה עומק גדול מאוד. הוא אמר, תראו, שתי משפחות, אבא אחד מגיע הביתה ביום שבת, אני מדבר רק על ההורים שמסרו את נפשם ולא עבדו ביום שבת. הוא מגיע, שבת שלום, כולם, שלום עליכם, הכל באווירה טובה. עושים קידוש וחלות וסלטים ודגים. ואז האבא אומר, ברוך השם שאנחנו הבנים של בורא העולם, שיש לנו את המתנה הזאת שנקראת שבת, ואנחנו שומרים שבת ויושבים כולם ביחד, ויש אווירה טובה של שמחה. זהו אמר אבא אחד שמסר את נפשו. אבא השני גם מסר את נפשו. וגם לא עבד בשבת. אבל, שימו לב, הוא היה עושה גם את השלום הלחם וקידוש והכל. ואז אחד הילדים היה פונה אליו, אבא, אתה יכול לקנות לי איזה אוטו על שלט? איך אוטו על שלט? על מה אתה מדבר? אתה רואה שאנחנו לא עובדים ביום שבת, יש קשיים עם פרנסה. זה לא פשוט. היה מתמרמר קצת. אומר הרב, ילד הוא המצלמה הכי חזקה בעולם. שהוא ראה אבא מתמרמר מזה שהוא לא עובד בשבת, שזה עושה לו צער. ילד שואף, כל אדם הוא שואף להיות מאוד מאוד שמח. ברגע שהילד ראה שאבא ממורמר, אמר את זה אני לא רוצה. את זה, ככה אני לא רוצה לראות בחיים הפרטיים שלי. אבל שהילד הזה שראה את האבא שמח, ואיזה כיף שככה יום שבת אנחנו ביחד, וברוך השם שאנחנו יהודים ואנחנו שומרים את השבת, הילד הזה ראה אבא שמח, אז הוא הלך וקיים את המצוות. זאת אומרת, השמחה היא היסוד להכל. ברגע שהילד רואה שמחה במצוות, הוא ממשיך לעשות אותם, אבל שהוא רואה מרמור ממצוות, קושי לקיים את המצוות, אז הוא לא רוצה לקיים אותם. אני נותן דוגמה, הרבה פעמים אנשים אומרים, מה, אני חינכתי את הילד, אני עשיתי בשבילו, והנה הוא לא כל כך נמשך לתורה והמצוות, הוא לא מקיים, הנה הוא מזלזל. תדעו לכם שהילדים רואים הבעות פנים. הם רואים שאבא אומר את הדברי תורה עם האמא מקשיבה, אם אומר אותם בשמחה או שהכל בעצלתיים, ורק העיקר לסיים. אבל כשהוא מדבר על רכב, כשהוא מדבר על כסף, כשהוא מדבר על בית, הוא מתפעל, וראית את ההוא, עשה עסקים, ושמחה, וכל הפנים שלו קורנות מאושר. אחרי זה אומר לו, העיקר, העיקר התורה, ולמוד תורה. אבל אבא, שאני רואה אותך, שאתה יושב ואתה לומד תורה, אתה לא כל כך נראה שמח.
אתה לא נראה כל כך מאושר, שדווקא כשאתה מדבר על כסף אתה נראה מאושר. אבל אם האבא רק מדבר על מצוות ועל תורה ועושה אווירה טובה והדברי תורה הכל בשמחה, לאן הוא נמשך? הרבה פעמים זה אפילו בדברים קטנים. אולי יכול ליפול אפילו איזה חומש מהשולחן. אם האבא רץ מיד ומנשק ועושה מזה עניין, או שאתה יכול להרים שם את החומש שנפל ושנופל איזה מוצר חשמלי, איך הוא מתרגז ואיך הוא אומר מה זה, וזה חבל וזה עולה כסף. אז אתה נותן חשיבות לכסף, לא לדברים רוחניים. אמר הרב, חשוב להשרות שמחה בבית ולהראות שמחה בקיום המצוות, כי זה הדבר האמיתי. איך כתוב בפרשת כי תבוא, אחרי הצח כללות של מי שלא מקיים את התורה ואת המצוות, הקדוש ברוך הוא אומר, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב. זאת אומרת, אפילו שקיימת את כל המצוות, אבל זה לא היה בשמחה, זה לא מספיק. אז חס ושלום, יש את הצח כללות, אבל אם אדם מקיים את המצוות מתוך אהבה לבורא עולם, מתוך שמחה, אין ספק שגם הילדים שרואים את האבא שמח במצוות, אז הם ירצו לקיים את אותן מצוות.